מה שאנחנו חושפים הערב זה לא רק מרתיח, אלא לא פחות ממטלטל. למרות עשרות העדויות שאנחנו חושפים בשבוע האחרון על מקרים חמורים של הטרדות ותקיפות מיניות, ולמרות אתמול ההבטחה של יושב ראש ועדת חוץ וביטחון יולי אדלשטיין על כך שהוא עומד ומטפל בנושא מול גורמים בכירים מאוד בצה"ל, ולמרות שר הביטחון והרמטכ"ל שמבטיחים לנו אתמול, נותנים הנחיה שבעצם אומרת מעכשיו חיילות צה"ל לא יהיו בממשק ישיר או במגע עם מחבלי הנוח'בה האכזריים האנסים האלה. מה שאנחנו חושפים הערב זה שהיום, יממה אחרי, חיילות צה"ל נאלצו, הכריחו אותן, לעשות מקלחות לחיילי נוח'בה ולראות אותם רומים. ממש ברמה הזאת, הנה אחת העדויות שחיילת באחד ממתקני המעצר אומרת לחדשות 14, הפקודה לא מומשה, עדיין הציפייה מאיתנו לבוא איתם במגע ישיר, המפקדים והסגל טוענים שהפקודה לא קיימת ולא מכירים את זה בכלל, גם הכריחו אותי ועוד 3 בנות לעשות מקלחות למחבלים, ואמרו עלינו שאנחנו מחויבות לעשות את זה, ולצערי הרב ראיתי מחבלים עירומים, זו המילים הקשות שלה. בואו נראה את אחת ההקלטות שהגיעה אלינו היום. אני מרגישה מחוללת ברמות קיצוניות, אני מרגישה מוטרדת, אני מרגישה מחוללת. לא נעים לי בצורה קיצונית. כשיצאתי ודיברתי וסיפרתי להם את זה והתחלתי לבכות, הם פיזית זלזלו בזה שאני מרגישה מחוללת. אמרו לי שבתכלס לא קרה כלום ושמבחינתם הכל בסדר, כי מבחינתם זה שהייתי מחבל ערום ושאני מרגישה מוטרדת ומחוללת זה לגמרי לגיטימי. התעלמו לגמרי מכל התחושות שלנו, מכל החרדות שלנו. כשאמרתי שאני מפחדת לעשות את המקלחות, לא היה להם אכפת, זה פשוט היה זלזול קיצוני. גם כשאמרתי להם שהייתי מחבל ערום ושאני מרגישה מוטרדת ומחוללת, והשתמשתי במילים האלה ופיזית בכיתי. היה התעלמות קיצונית וגורפת, ועדיין מצפים מאיתנו כחיילות מילואים להמשיך ולעשות את הדברים האלה ולראות מחבלים ערומים, כאילו זה דבר שבשגרה, שאני לא אמורה לראות דבר כזה. כן, הדבר הזה פשוט נוראי, זה לא יאמן, זה קורה אחרי ההבטחה של הרמטכ"ל, אני לא יודע מה ההבטחות האלה שוות אם הם מבטיחים ויום אחרי זה אנחנו רואים נחזור על זה שוב, כי צריך להעביר את זה. חיילות נאלצו לקלח מחבלי נוח'בה ולראות אותם בעירום, וזה יום אחרי, וכל העדויות שאנחנו מביאים כאן הערב פשוט לא יאמן, זה מה שיש לי להגיד.